אני חושב המצב המדיני, הביטחוני של מדינת ישראל, אסור לנו בכלל לחשוב על אפשרות שבה אנחנו נוותר על צה"ל בהגדרה כצבא העם. היום צה"ל, המערכת כולה, הופכת להיות הרבה יותר מיומנת, הרבה יותר מוכשרת למצב שבו היא תצטרך לסגל לעצמה את כל המצאות הטכנולוגיה, ובשום אופן לא לאבד את צה"ל כצבא העם. אני באמת רוצה להודות לכולכם, לכל אחת ואחד מכם. בשם העם בישראל, אני יכול לומר כמעט בבטחה שאני אומר את זה בשם העם בישראל, תודה רבה לכם. תודה רבה לכם.